מלא. בואו איתי להכין קובה סלק מאפס, זה הולך להיות המתכון הכי קל שתכינו והכי טעים שיש. אני מתחילה בלהכין את הקובה עצמו. אני שמה 3 כוסות, חשוב שזה יהיה 3 כוסות. שמה רבע כוס שמן קנולה וחצי כוס מים פושרים. ואני מוסיפה קצת מלח לפי העין, ומתחילה לערבב את כל התערובת. אחרי שסיימתי לעשות את הבצק, אני נותנת לו לנוע חצי שעה בצל. אני קוצצת בצל שלם קצוץ. וקוצצת גם 4 שיני שום. בסיר של המילוי אני שמה שמן, בבצל והשום. שמה גם את הפטרוזיליה ומתחילה לערבב הכל. שמה פפריקה מתוקה, כמון, פלפל, מרק עוף וקצת מלח. ואני מוסיפה את כל הבשר טחון. עכשיו ניתן בערבוב. עכשיו אני לוקחת את הבצק ולוקחת חתיכה יחסית קטנה, מגלגלת, עושה לחיצה עם האגודל, שמה מהמילוי שהכנו, מגלגלת עד שזה נראה ממש כך. טוב, אחרי שסיימתי לגלגל אני שמה הכל במקפיא לחצי שעה. ועכשיו לחלק האהוב עליי, המרק. לקחת 4 סלקים, 2 אני מגרדת אותם ו2 אני חותכת לריבועים. פתחתי את הסלקים, אני הולכת לגרד עוד 2 סלקים. ושימו לב, וואו. ועכשיו בסיר של המרק אני הולכת לשים שמן, יבול סלרי וגמלים, בצל שלם, סלקים שלנו, לא לשכוח את המגורד. שמה גם לימון שלם, שמה פלפל, פפריקה, כמון ומלח. עכשיו נערבב הכל. שמה מים חמים עד שזה מכסה את הכל, ועל אש גבוהה אני הולכת להשאיר את זה בערך 20 דקות על הגז. עכשיו אני זורקת את הכדורים, אתם לא מבינים איזה ריח. עכשיו אני מכסה לעוד 20 דקות.